זו סנסציה, כי בארכיאולוגיה של ארץ ישראל לא נמצאו עד היום עדויות מהתקופה הזאת כתובות לירושלים. הצלחנו לשים את היד על פפירוס עתיק, יוצא דופן ובעל חשיבות מרחיקת לכת. מדובר בפפירוס קטן של שתי שורות שהגיע לשוק העתיקות. אנחנו הצלחנו לתפוס את הפפירוס הזה ולהעביר אותו לבדיקת מומחים שקבעו את האותנטיות שלו, ולמעשה מדובר בפפירוס מהמאה השביעית לפני הספירה, מתקופת המקרא, שמוסר דרישת שלום לירושלים. בפפירוס הזה מוזכרת בפעם הראשונה המילה ירושלים. מדובר בתרומה של מלך נערתה, שנותן מתנה של יין לעיר ירושלים. היה כתוב שמה כנראה פלונית, בת פלוני, אמת המלך, והיא שולחת שני נבלי יין ירושלימה, כלומר לירושלים. נבלי יין האלו כנראה לא הגיעו לירושלים, כי הפפירוס נמצא אי שם במדבר יהודה, אנחנו לא יודעים היכן. עצם העובדה שהפפירוס הזה השתמר זה נס, כי 80% מהמגילות כתובות על קלף ו-20% הם פפירוסים. הפפירוסים באים מן הצומח, כן? זה צמח הפפירוס שגדל על שפת הנילוס, וממנו עשו את חומרי הכתיבה. מה שמרשים פה כמובן זה העניין שירושלים מופיעה פה. זו פעם ראשונה שאנחנו רואים את ירושלים כתובה על פפירוס מימי בית ראשון, ומי שלח את הפפירוס הזה, או מי עומדת מאחורי הפפירוס הזאת? האמה, אישה, שהיא פקידה בחירה, כבר בימי בית ראשון. אנחנו מצלמים את כל המגילות באמצעים טכנולוגיים שפותחו במיוחד עבור המגילות, זה אמצעים שפותחו בנאסא, וכל המידע הזה אנחנו מעלים לאינטרנט. ארץ ישראל היא ארץ עשירה בעתיקות, ידועים בארץ ישראל כ-30,000 אתרי עתיקות, וכל שנה אנחנו מגלים עוד ועוד אתרי עתיקות, ומכיוון שההיסטוריה של ארץ ישראל היא כזו עשירה, אז האנשים בעת העתיקה השאירו אחריהם ממצאים שנמצאים כרגע בתוך האדמה, ויש כאלה שמחליטים לגנוב את העתיקות מהמדינה, כי כל העתיקות שייכות למדינה, והם לוקחים את החוק לידיים, חופרים באדמה ומחפשים חפצים יקרי ערך על מנת למכור אותם בשוק העתיקות בבצע כסף. המגילות והתעודות אשר מקורם במדבר יהודה הם המסמכים ההיסטוריים החשובים ביותר שישנה למורשת של העם היהודי בארץ ישראל. הפפירוס הזה שנמצא נתפס במסגרת מבצע אל מול כנופיית שודדים כזו. מדינת ישראל חייבת להירתם למבצע לאומי אשר התחלנו אותו לבחינת כל המערות במדבר יהודה, על מנת שהעם שיושב בציון ישיג וישמור על המורשת שלו בטרם שודדים חסרי לב ורודפי בצע יניחו עליו את ידם.